רבבות אנשים הגיעו היום להילולת רבי שמעון בר יוחאי במירון. החגיגות התחילו קרוב לתשע בערב, כאשר האדמו"ר מבויאן הדליק את המדורה הראשונה. השמחה שהתחילה בלילה נמשכה במשך כל היום. בזו אחר זו הודלקו המדורות, ורבבות האנשים המשיכו לזרום לציון הקדוש. ההילולה במירון מושכת אנשים מכל העולם. אנשים הבאים להודות על הטובה ואף להתפלל ולבקש ישועה. מקובל שכל הישועות באים מרשב"י. מהיום. בשביל זה באנו. הבן שלי בצבא, ובאתי לבקש בשבילו שההצלחה וגם לילדים שלי. שיהיה טוב בחיים, שיהיה כיף, שיהיה חיים מאושרים, שנתחתן בעזרת השם. כמיטב המסורת, לרבבות המתפללים ציפתה הכנסת אורחים כיד המלך. בשר על האש, חמין וקיגל, שתייה חמה וקרה, חולקו חינם לכל דורש. מי שמגיע לרבי שמעון בר יוחאי הוא אורח של רבי שמעון בר יוחאי, אורח להילולה, אנחנו נותנים לכולם. כתוב כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי. מה הקדוש ברוך הוא לכל, אב רבי שמעון בר יוחאי לכל, גם אנחנו לכל, לכל עם ישראל, כל מי שמגיע, והכל כמובן חינם. עשיית החסד לא הסתיימה בהכנסת האורחים. חברי ארגון עזר מציון נרתמו לעזור והעמידו אמבולנסים שהסיעו נכים המבקשים להשתתף בשמחה. יהודים באים מכל הארץ בשביל להיות אצל רבי שמעון, גם אם יש להם נכות או מוגבלות, אנחנו כאן בשביל לפתור להם את זה. כבכל שנה, הילולת רבי שמעון בר יוחאי מחברת ומאחדת את חלקי עם ישראל, שגם השנה באו בהמוניהם לאתר הקדוש. אבל אנחנו בקבר של רבי שמעון בר יוחאי, יו, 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 איזה אורות!